שלום וברוכים הבאים. אז אנחנו ממשיכים בהודעות כלכליות. ובשיעור הקודם ראינו דוגמה ספציפית על הודעה שנקראת CPI. מה קורה אם אני רוצה לבדוק הודעה, אבל אני לא כל כך מבין על מה מדברים? אני לא יכול לזכור את כל סוגי ההודעות בעל פה, נכון? אז בתוך האתר Forex Factory שהכרנו לפני שני שיעורים, אני יכול לראות שכאשר אני נמצא על הודעה מסוימת ואני פותח אותה פה בתיקייה, שימו לב, אני יכול לסגור ולפתוח אותה בחזרה. אני מקבל פירוט של דבר ההודעה עצמה. בדרך כלל אני מסתכל על הודעות שהטאג שלהם צבוע באדום, כי אלו ההודעות היותר חשובות, היותר קריטיות. אז אם אני לא יודע למשל מה זה אומר ISM Manufacturing PMI, אני יכול להיכנס לתוך ההודעה עצמה ולהתחיל ולקרוא ולחקור עליה. אם אני מבין את האנגלית, מעולה. אם אני לא מבין את האנגלית, ברוב הדפדפנים ובעיקר בגוגל כרום אפשר לעשות המרה לעברית. יש פה תרגום למעלה. אז מה זה בעצם ה-ISM Manufacturing PMI? אם אני רוצה להבין בפנים על מה מדובר, אני רואה שביצעו סקר בקרב מנהלים בחברות העשייה השונות והקימו מדד שהמטרה שלו בעצם זה לבדוק את הבריאות והתקינות של העסק וכך של המשק הכלכלי. אומרים לי שאם התוצאה יוצאת גבוהה יותר מהתחזית, אז זה טוב למטבע המקומי, במקרה הזה לדולר. ניתן לראות שהתוצאה שקיבלנו בנקודות מדד היא 49, כאשר הצפי היה 47.8. זה אומר שזה טוב למשק הכלכלי, טוב למטבע המקומי, מחזק את הדולר אל מול מטבעות אחרים. ניתן לראות שהנתון הקודם היה 47.6, כלומר המשק צומח, המשק בהתפתחות. כמו כן אפשר לראות את הנתונים ההיסטוריים. אם אני טיפה ירד למטה, אני אוכל לראות הסבר קצת יותר מפורט על מה המדד הזה אומר. מספרים לנו שזה אינדיקטור מוביל בתחום הכלכלה, מספר על הבריאות של העסקים, השוק מגיב מהר להודעה הזאת, ושהמדד הזה הוא מאוד מאוד חשוב ומאוד רלוונטי כדי לתת לנו תמונת מצב על המשק האמריקאי. במקרה הזה האמריקאי, כמובן אם זה מפורסם על מדינה אחרת, אז רלוונטי לאותה המדינה. אם אני אלך למשל להודעה אחרת, official cash rate, אז אני יכול לראות שמספרים בעצם על הריבית של המשק, במקרה הזה בניו זילנד, והודעת ריבית זו הודעה שיש לה השפעה מאוד מאוד גדולה על המטבע המקומי. במקרה הזה אנחנו רואים שהשאירו את הריבית כמו בצפי וכמו בהודעה הקודמת. למעשה הריבית נשארה ככה כבר תקופה מאוד ארוכה, אפשר לראות פה. ומי שלא מכיר את המונח הזה או את המושג ריבית, אז ניתן על זה כמה מילים. הבנק המרכזי של מדינה מסוימת, במקרה הזה הבנק המרכזי של ניו זילנד, בארצות הברית הבנק נקרא Federal Reserve, בישראל בנק ישראל, מחליט אחת לחודש מה תהיה ריבית המשק, הריבית שבה הבנק המרכזי מלווה כסף לבנקים המקומיים. זה משפיע באופן ישיר על ההוצאות שלנו, זה משפיע באופן ישיר על ההלוואות שלנו, למי שיש הלוואות ומשכנתה, כאשר הריבית מתייקרת גם לנו עולה יותר. ותוכלו לראות פירוט על ריבית בשיעור שנקרא ריבית וכלכלה. אז חברים, ככה אנחנו חוקרים הודעות. אני מזכיר, אנחנו מסתכלים בעיקר על ההודעות המסומנות בתג אדום. אלה ההודעות שמשפיעות יותר על המטבע. למי שלא יודע לסחור בהודעות, רצוי לא להיות בתוך עסקה כאשר הודעה כזאת מתפרסמת. ולמי שיודע לנצל ולסחור בהודעות, יוכל לחכות ליום ולשעה שבה ההודעה מתפרסמת, כדי לעשות עסקאות סקלפינג. אז עד כאן לעניין ההודעות. כמובן, אם יש שאלות, אתם מוזמנים לשלוח אלינו. ועד אז, מסחר מוצלח.